כל מטר, אולי מטר וקצת. לא, אבל כשאתה בא מאחורה ועל האופניים זה נראה כזה, כן. כאילו אתה עף לשמיים. יש כאן יותר קצת ריגוש פסיכולוגי. בהכנה לקפיצה. אוהד הפתיע אותי, אתה יודע, בחורשים הוא פחד וזה, בחורשים. יש לו ימים של עמוד. פתאום הוא בא כזה, מה לך, יש לו את הדודו? איך הוא קורא לזה? דודה. דודו. זה הסוטו שלך. בראבו. יופי של ג'אם. איזה רעש בנחיתה, מה עשית? כן, נראה לי זה משהו בפרונט. משהו חרק לך. יפה מאוד. יאללה, כל הכבוד. יפה, טל, יפה. יפה מאוד. אין לכם אלוהים, אתם החושבים. יופי, כל הכבוד. איך הרגשת עכשיו? יפה, חבל. עכשיו הקפיצה הזאת הייתה יותר טובה. כן. רק משהו חרק כאן. כן, משהו כזה. עליתי יפה? בנחיתה חרק. יפה מאוד. כן? תן לראות. מי אתה בכלל? עליתי יפה? עשית יפה מאוד.